הוקם אירוויזיון 1983, בחירת השיר הישראלי לתחרות הזמר של האירוויזיון. משתתפים להקת קסם, גיטית שובל, אילנה אביטל, אוסנת וישינסקי, איזוליר בן, פנינה רוזנבלום, אופרה חזה, מיכל טל, ענת רקם, ילדי השמש, ירדנה ארזי, ריקי גל, שלישיית בננה, אל דליה מזור ודניאל פאר בתיאטרון ירושלים. תמיד אישה, שיר מספר 6. ולפנינו אופרה חזה בשיר הבא המתחרע לאהבתכם, והוא נקרא חי. שמעו החי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. רבים חוכי, אך גם פרחי, ולפניי שנים רבות מספור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. אהוד מנור הוא התמלילן, אבי טולדנו הוא המלחין, ננסי... ובכן, ננסי ברנדס הוא המעבד, ואופרה חזה היא הזמרת של שיר מספר 7, חי. Share
שיר מספר 7, עופרה חזה, חי, 12 נקודות. שיר מספר 7, עופרה חזה, בטבריה, 10 נקודות. שיר מספר 7, עופרה חזה, חי, 7 נקודות. שבע נקודות לשיר מספר 7. שיר מספר 10, ילדי... שיר מספר 7, עופרה חזה, חי, כאן היו כולם מאוחדים, 12 נקודות. שיר מספר 7, 12 נקודות. שיר מספר 7, עופרה חזה, חי, 12 נקודות. שיר מספר 7, עופרה חזה, חי, 8 נקודות. שיר מספר 7, 8 נקודות. שיר מספר 7, עופרה חזה. רגע, חכה קצת, מה נשמע ככה? בסדר, מה חדש? מה הוא אמר? כן. שיר מספר 7, עופרה חזה, שם השיר חי. מקום, כמות הנקודות, 12. גבירותיי ורבותיי, אפשר למחוא כפיים. אנחנו רואים מיהו השיר שייצג את ישראל בהצלחה בתחרות האירוויזיון הקרובה. חי. אהוד מנור כתב את המילים, אבי טולדנו את הלחן, ננסי ברנדס המעבד, עופרה חזה. אני מזמינה את עופרה חזה ואת כותב המילים והלחן אל הבימה. אני מתכבדת גם להזמין את אבי טולדנו, מי שזכה בשנה שעברה בתחרות הקדם אירוויזיון, ואת לוסי ממן, חברת הלהקה, להעניק פרחים ליוצרי השיר הזוכה ולמבצעיו. מה, אז אבי ייתן לעצמו? אבי, כן. נראה איך זה יעבוד. אגב, ראוי לציין ברגע זה שהשיר שהגיע למקום השני, מספר 11 של ירדן הארזי, זה רק נקודה אחת הפרש. אולי נמחא לה כפיים מפני ש... איפה עופרה? מה שמגיע, מגיע. אשר על כן, יעלו ויבואו כל הנוגעים בדבר. השאלה אם זכרו לתת פרחים לאבי טולדנו שיגיש לאבי טולדנו, אבל לפעמים שוכחים משהו. כן, יש שם התרגשות אימים, אבל אני מתאר לעצמי שלאור הצעקות מאחורי הקלעים, הם בוודאי באים. הסימן הזה הוא שהם ייכנסו? אז שייכנסו. הפרחים הלו הם רק סמל, שי סמלי. הפרס העיקרי הוא כמובן הנסיעה לתחרות הזמר אירוויזיון 1983 ב-23 באפריל במינכן, ואנחנו מחזיקים להם אצבעות כבר מרגע זה. ובכן, גבירותיי ורבותיי, אני מקווה שאתם עדיין מוכנים לשיר לנו את השיר הזוכה. נחכה עד שתניחו את הפרחים בצד, ולא תשכחו לקחת אותם אחר כך.
ובכן, גבירותיי ורבותיי, לסיום הערב, הבה ונשמע שוב את כרטיס הכניסה של ישראל לתחרות הזמר של האירוויזיון 1983. וזהו השיר חי בביצוע עופרה חזה. נישאות לאור רבים חוכי אך גם פרחי ולפניי שנים רבות נספור אני שואל ומתפלל טוב שלא עבדה עוד התקווה עובר מזמור מדור לדור כמעיין מאז ועד כל החי. חי. בואי, בואי, אופרה, לפחות תעמדי איתי כשאני אומר שלום. אם אופרה נוסעת, לא אם, היא נוסעת ב-23 באפריל, ואם הם ינצחו ב-23 באפריל, אז בעוד שנה מה שפה יעלה... וואו. ישמח משה. גבירותיי ורבותיי, כאן אנו את חלקנו סיימנו. תודה רבה לצוותי השיפוט, תודה לקהל הערני מאוד כאן באולם. תודה לכם הצופים בבית, לילה טוב ושבוע טוב מירושלים. שנים רבות נספור אני
שואל ומתפלל. חי חי ושמיים עמוד האש.